טוב, ועוד שבוע בעזרת השם יהיה פה יום שכולו תורה, אז להבדיל עילוי נשמת שאול בן יעקב. מה? וגם אסתר בת חנה תולדת. אז זה תורה של צער, אבל אנחנו מייחלים ומצפים להיות שבוע שלם שהכל יכול להתהפך לטובה ולברכה. ברגע אחד בורא עולם יכול להושיע אותנו ויהיה יום של תורה, אבל כמו שעושים בימים טובים, לא של ענייני אבלות וצער, אלא עניינים של שמחה. בעזרת השם יזכה אותנו בורא עולם. אז איך כולנו מייחלים, מצפים, רוצים לראות את בית המקדש יורד בנוי באש מן השמיים, איך נזכה לזה בעזרת השם? דוד המלך אומר, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. מה זה חנוכת הבית לדוד? איזה חנוכת בית עשה דוד המלך? דוד המלך בנה את בית המקדש? מי בנה את בית המקדש? שלמה המלך. דוד רצה לבנות, ביקש לבנות, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לו שהוא לא יכול לבנות את בית המקדש. למה? כי ידיו דמים מלאו, הוא לא יכול לבנות את בית המקדש, הוא לא יכול, אז הוא לא בנה את בית המקדש. אז איך אומר דוד מזמור שיר חנוכת הבית לדוד? על מה הוא אומר מזמור שיר חנוכת הבית שהוא לא חנך שום בית? אז על מה זה הולך? אז חנוכת הבית של דוד המלך הולך על הרצון, הוא נתן את היסודות. הגמרא במסכת צבחים דף ס"ב אומרת שאת היסודות לבית המקדש עשה מי? דוד המלך. את הבניין בפועל מי עשה? שלמה המלך. על מה אומר דוד המלך מזמור שיר חנוכת הבית לדוד? על מה חנוכת הבית? על היסודות שהוא בנה. העיקר בית המקדש זה מה? זה היסודות. יזכיר אותנו בורא עולם השבוע הזה, נזכה לראות את בית מקדשנו ותפארתנו. כולנו מייחלים, כולנו מצפים. ודיברנו על זה בשיעורים הקודמים, שכותב בספר מאור עיניים, פרשת יתרו, ועוד כמה וכמה ספרים מביאים, הזר הקודש ופרשת כי תצא, ועוד כמה ספרים מדברים על זה, שכל יהודי יש לו את החלק המיוחד שלו בבית המקדש. כל יהודי בונה חלק בבית המקדש, בלי יוצא מן הכלל. ובעזרת השם השבוע שירד בית המקדש בנוי באש מן השמיים, אז כל אחד ייקח את המשפחה שלו ויקח את הילדים ויראה להם, בואו תראו מה אבא בנה בבית המקדש. אז אחד בנה את המזרקים, אחד בנה את המזלגות, אחד בנה את הסכינים, אבל יש מישהו שבנה את המזבח. הנועם אלימלך העיד על עצמו שהוא בנה את המזבח של בית המקדש. יש אחד שבנה את המנורה, יש מי שבנה את הפרוכת, כל אחד בונה חלק אחר בבית המקדש. אתם יודעים מה אני רוצה לבנות? אני רוצה לבנות את היסודות. את היסודות לא רואים, אבל היסודות זה הדבר הכי חשוב. דוד המלך על מה אומר מזמור שיר חנוכת הבית? על מה אומר חנוכת הבית? על היסודות שהוא בנה. זה עיקר בית המקדש, את היסודות לא רואים. תשאל בחוץ, אחרי שנבנה בית המקדש הראשון, תשאל ברחוב, מי בנה את בית המקדש? כולם בלי יוצא מן הכלל ייחסו את בניית בית המקדש לשלמה המלך. דוד לא בנה שום דבר, אבל דוד זה היסוד, דוד זה הכי חשוב, הוא בנה את היסודות של בית המקדש. איך בונים את היסודות של בית המקדש? אני לא רוצה מנורה, לא רוצה מזבח, לא רוצה פרוכת, אני רוצה את היסודות. לא יהיה לי למה להראות לילדים שלי, אבל יהיה לי את הדבר החשוב ביותר. מה זה היסודות? איך בונים את היסודות של בית המקדש? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומר דוד המלך בתהילים פרק קב, אתה תקום תרחם ציון כי עת לכן אינה כי בא מועד, כי רצו עבדיה את אבניה ואת עפרה יחוננו. מה זה כי רצו עבדיה את אבניה? איזה אבנים הם רוצים? מה יש לנו עם אבנים? אנחנו רוצים אל בית המקדש, מה זה האבנים? אבן זה שום דבר. אבל אבן מעשו הבונים הייתה לראש פינה.
דווקא אותה אבן שכולם מועסים, האבן שכולם לא מייחסים לחשיבות, אבן היסוד, היא הייתה לראש פינה. מה זה כי רצו עבדיה את אבניה? מי שמשתוקק לבית המקדש, מי שרוצה את בית המקדש, מה הוא בונה? את היסוד של בית המקדש. כי רצו עבדיה את אבניה. אם אתה משתוקק לבית המקדש, אם אתה רוצה לראות את בניין בית המקדש, מה אתה זוכה? לבנות את היסוד. אתה רוצה לבנות את היסוד של בית המקדש? איך בונים את היסוד של בית המקדש? על ידי השתוקקות, על ידי ציפייה, על ידי כיסופין. אדם שמשתוקק לבית המקדש, הוא בונה את היסוד של בית המקדש. חודש אב, נכנסנו לחודש אב. מגלה לנו רבנו יוסף חיים זכותו תגן בעדנו, בספרו בן איש חי, בהקדמה לפרשת דברים, יש לו תמיד דברי אגדה. ושם הוא כותב חודש אב כנגד איזה שבט הוא. כל חודש וחודש, הטור בסימן תף י' ז' כותב לנו, בשם אחיו הרב רבי יהודה, שי' ב' חודשי השנה כנגד י' ב' שבטים. כל חודש כנגד שבט אחר. בא בן איש חי ואומר לך, חודש אב כנגד איזה שבט זה? אומר הבן איש חי, שבט יששכר. צריכה אריה זה יהודה, אבל חודש ניסן זה יהודה. שבט יששכר זה השבט של חודש אב. אז רבנו יוסף חיים משתמש בזה ששבט יששכר זה השבט של התורה, להגיד לנו שהגאולה תלויה בתורה הקדושה. אבל לפי מה שאנחנו אמרנו, יש כאן רעיון אחר. יששכר, בזכות מה הוא נולד? בשכר הדודאים, הדודאים או החמור, איך תקרא לזה. כאשר ראובן יוצא בימי קציר חיטים, מוצא את הדודאים בשדה, מביא אותם לאמא שלו לאה, ואז רחל רואה את הדודאים, והסגולה של הדודאים לפקוד עקרות, לכן מרחל מבקשת את הדודאים. באה לאה ומה אומרת? את רוצה את הדודאים? תני לי את יעקב אבינו. והיא זכתה שמאותו לילה התעברה ויצא ממנה יששכר. שהגמרא ביומד הפחבב אומרת, לא תמצא מורה הוראה בישראל, אלא או משבט יששכר או משבט לוי. שבט יששכר זה מגדול השבטים. מה המעלה של יששכר? למה הוא מגדול השבטים? אומר לנו רש"י הקדוש, לאה הצדקת, התעוותה להיות עם אותו צדיק. אמרה לרחל, את רוצה את הדודאים? אין בעיה. אני רוצה את יעקב אבינו. לא חס ושלום תאווה לשם תאווה, אלא תאווה לשם קדושה, להביא עוד בן מיעקב אבינו, עוד בן צדיק מיעקב אבינו. ההשתוקקות שלה, הציפייה שלה, הכיסופים שלה, הביאו לה את מי? הביאו לה את יששכר, מורה הוראות בישראל, יודעי בינה לעתים. אתה רוצה בן צדיק? במה זה תלוי? בהשתוקקות, בציפייה. הזוהר הקדוש כותב בפרשת תזריע, דף מ"ו, מ"ז, הוא אומר שהאישה בימי ההיריון מצפה ומייחלת שתזכה לבן, שתזכה להכניס אותו בבריתו של אברהם אבינו. מגלה לנו פה הזוהר הקדוש שהאישה במשך 9 חודשי הריונה, מה היא צריכה? לצפות ולייחל שיהיה לה בן, שהיא תזכה להכניס אותו בבריתו של אברהם אבינו. כי בציפייה הזאת, שהיא מצפה לקיים את מצוות ברית מילה, היא מקדשת את הבן שלה. אז מה באו היום ועשו? עשו אולטרסאונד. ואז כבר בחודשים הראשונים היא יודעת אם יש לה בן או בת, והיא לא מצפה לשום דבר. אומרים לה שיש לה בת, אז היא כבר לא מצפה. אז מן הראוי שלא לשאול ולצפות ולייחל שנזכה לבן. ולמה? כדי לקיים בו מצוות ברית מילה. אז היא זכתה לבן, ברוך השם, זה בן שבא על ידי ציפייה, על ידי השתוקקות, זה בן צדיק, אתה ממשיך עליו על ידי הציפייה והשתוקקות, קדושה וטהרה. לאבא השתוקקות שלה זכתה ליששכר. חודש אב זה היסוד של בית המקדש. בתשעה הימים האלה מה אנחנו צריכים לעשות? לצפות ולהשתוקק שנזכה לראות את בית המקדש. והידי שיהודי מצפה ומשתוקק, מה הוא זוכה? לבנות את היסוד של בית המקדש. היסוד הוא העיקר, היסוד כולל את הכל. ועליו אומר דוד המלך, מזמור שיר חנוכת הבית לדוד. על זה דוד המלך שר ומזמר על חנוכת הבית. לכן אומרת הגמרא בראש השנה, דף למד, ציון היא דורש אין לה מכלל
דבאי דרישה, אומרת הגמרא. כותב רבי משה בן חביב, המהר"ם בן חביב, יש לו ספר על ראש השנה שנקרא יום תרועה, שם במסכת ראש השנה דף למד, וכך גם כותב החתם סופר בחידושיו למסכת סוכה דף מ"א עמוד א', שני נביאים מתנבאים בנבואה אחת, והם אומרים, ציון היא דורש אין לה, שאם אנחנו לא נדרוס את ציון, אם לא נצפה לציון, אם לא נבקש את ציון, חס וחלילה, חס ושלום, לא נזכה לה. הוא אומר לנו, גם המהר"ם בן חביב, גם החתם סופר, אתה יודע למה בית המקדש מתעכב? כי אנחנו לא מצפים ולא מבקשים את המשיח. אם נבקש ונתחנן, אם נשאג, אם נבקש, ודאי שנקבל. כי דורש אין לה, אם אין לה דורש, ציון לא תיבנה. החפץ חיים זכותו תגן בעדנו. הוא אומר, נתאר לעצמנו, יש מחלוקת בין רש"י ותוספות לרמב״ם, איך יהיה בית המקדש השלישי. דעת רש"י ותוספות, גם בראש השנה דף למד וגם בסוכה דף מ"א, שבית המקדש ירד, בנוי באש מן השמיים. מה הרמב״ם אומר? לא, שהמשיח יבוא, ואנחנו נבנה בידיים שלנו את בית המקדש. אז הארוך לנר בא ואומר, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, וירד הנשמה של בית המקדש, ירד מן השמיים, אבל את הבניין הפיזי אנחנו נבנה. בכל אופן, לפי השיטה של הרמב״ם, שאנחנו אומרים שאנחנו נבנה את בית המקדש, אז יזכה אותנו בורא עולם, היום נזכה, פתאום נשמע את כל שופרו של משיח, והמשיח יגיע. מהר מהר מה נעשה? כולנו נרוץ לבית המקדש. עדיין בית המקדש לפי הרמב״ם לא בנוי. המשיח ואנחנו נבנה את בית המקדש. ואז המשיח יכריז ויאמר, רבותיי, כל אחד ואחד צריך לתרום משהו לבית המקדש. יש פה מישהו שיסרב? יש פה מישהו שיגיד לא, אין לי? יש פה מישהו שיגיד אני לא יכול, אין לי זמן? כולם יסגרו את כל החנויות, ירוצו וירצו לראות את בית המקדש, יבואו ויעזרו בבניית בית המקדש. אומר החפץ חיים, אתה צריך לתאר לעצמך שעכשיו המשיח בא ומבקש ממך. אתה רוצה את בית המקדש, נכון? אתה תעשה הכל בשביל בית המקדש. מבקשים לך משהו אחד. מה? להתפלל, לבקש, תשכון בתוך ירושלים עירך. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. לבקש ולהתחנן, זה מה שמבקש מאיתנו המשיח. אם היה לנו עיניים לראות, היינו רואים מה קורה עכשיו למשיח. איזה צער נמצא המשיח שם בשמיים, והוא מבקש ומתחנן אלינו בדמעות של איש. תתפללו, תתחננו כבר שאני אבוא לגאול אתכם. אני רוצה לגאול אתכם, רק אתם צריכים לבקש. ציון היא דורש אין לה. אם אין לה דורש, הוא לא יכול לבוא ולגאול אותנו. השפת אמת, בפרשת כי תבוא, הוא אומר, על הגמרא בתענית דף למד, כל המתאבל על ירושלים, זוכה ורואה בשמחתה. מה זה זוכה ורואה בשמחתה, לשון הווה? אומר השפת אמת יסוד מאוד גדול, וגם החפץ חיים אומר את זה בדרך אחרת. כל הישועות שבן אדם צריך, הכל תלוי בברכה של עץ צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. באמת ב-18 לא היה צריך להיות 18. מה היה צריך לתקן? שתי ברכות. איזה ברכות? תשכון בתוך ירושלים עירך ואת צמח דוד עבדך. שאם בן אדם מתפלל באמת על בניין בית המקדש, הוא ממשיך לעצמו את כל הישועות שהוא צריך. כי כל הישועות תלוי במה? בבית המקדש. כשאתה מתפלל על בית המקדש, אז אתה זוכה להמשיך לעצמך את הישועה שאתה צריך. לכן כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. מה זה זוכה ורואה? שכבר עכשיו אתה זוכה. בן אדם זקוק לישועה, רק, אז למה תקנו לנו אתה חונן לאדם דעת? למה תקנו לנו רפאנו? למה תקנו לנו כל כך הרבה ברכות? בגלל שבשמיים ידעו שאם היו אומרים לנו רק את שתי הברכות האלה, תשכון בתור ירושלים ואת צמח דוד עבדך, בן אדם היה לו מאוד מאוד קשה לבכות. היה לו מאוד מאוד קשה לבקש על בית המקדש. יש אנשים שבשביל בית המקדש זה סיפור תיאורטי שאי שם קיבלתי מהסבא שלי, שאולי הנכד שלי יזכה לזה. הם לא מאמינים שזה בר ביצוע. האדמו"ר מקלויזנבורג זצ"ל, הוא עבר את השואה, השם ירחם, ולא עלינו, נהרגו לו 11 ילדיו. פה היה יושב יהודי,
שנפטר לפני כמה חודשים, קראו לו מה? יש עליו ספר לפיד האש, נכון. אז פה היה יושב יהודי, קראו לו ציון חג שור עליו השלום. היה יושב פה בספסל הזה, היה בא לשיעורים כאן. נפטר לפני 4 חודשים, בעל חסד גדול. אז לא עלינו, היהודי הזה שיקל את הבת שלו. הייתה ילדה בת 12, למדה באור החיים בבני ברק, והיה ביום שישי בצהריים, אחד מקרובי המשפחה הלך להחזיר אותה, תאונת דרכים, והיא נפטרה לו עלינו. והוא לקח את זה מאוד מאוד קשה. ואז הוא הקים את הארגון חסד על שמה, גמח, אורה, משהו אורה, איך קראו לזה? משהו אורה, כי הבת הזאת קראו לה אורה. וואי, השם ירחם. מה אתה אומר, השם ירחם? הוא אומר שגם הבן שלו היה באותו שבוע. שניהם. אז הרב ציון חג שהוא לקח את זה מאוד מאוד קשה. עכשיו, אם אתם זוכרים, פה ברחוב... איפה אני יושב? כן, שמה. אז שם היה לו, איפה נמצא הטמבור הזה, אז שם היה לו את החנות שלו. כן? צורף, כן. ולידו היה הספר אברהם יצחקי. כן. אז הם היו אחד ליד השני. וציון חג שור לקח את זה מאוד מאוד קשה, לא עלינו שהבת שלו נפטרה. ואז הוא, אברהם יצחקי, הספר, השתתף בצערו, ואז הוא אמר לו, אתה יודע מה, בוא ניסע לנתניה. בנתניה היה מלון של ועד הישיבות, מלון מאוד מאוד זול, ובוא נצא שם שבת, קצת נתברר, נשכח, נשנה קצת אווירה, זה יעזור לך לצאת מהצער שאתה נמצא בו. והם נסעו, נסעו לנתניה שבת, ושם יש את קריית צאנז, שהקים האדמו"ר מקלויזנבורג זצ"ל. אז בליל שבת האדמו"ר היה עושה טיס. אז אברהם יצחקי וציון חג שור, שניהם הלכו לטיס בליל שבת, של האדמו"ר מקלויזנבורג. לא שהם מבינים הרבה בכל השירה והזה, הם ישבו שם בצד, קראו חומש. האדמו"ר ב-11 בלילה נכנס, זה היה בחודש כסלו אם אני לא טועה, 11 בלילה נכנס לעשות את הטיס, התחיל לשאול למלאכם, קידוש, בירך, הוציאו את הדג, ואז הוא רואה את ציון חג שור. הוא אומר לגבי שלו, תקרא לו בבקשה. הוא לעולם לא ראה אותו. לא הכיר אותו אף פעם. הוא אמר לציון חג שור, אתה, כאילו על ציון חג שור, אתה איבדת בת אחת. אל תצטער. כי אני, אדמו"ר מקלויזנבורג, איבד 11 ילדים. אז אם אני הצלחתי להשתקם, ודאי שאתה יכול להשתקם. אז הוא ראה רוח הקודש בגלוי. מה זה רוח הקודש שאדמו"ר מקלויזנבורג זוצר? אז האדמו"ר מקלויזנבורג, לא עלינו אחרי השואה שאיבד את אשתו, 11 ילדיו, הוא היה במחנה, בוכנפלד, ושם הם עשו את היום כיפור הראשון אחרי השואה. ואז הוא בא להגיד את הוידוי הראשון, הוא אמר, על מה נגיד אשמנו? איזה אשמנו? איזה עבירות עשינו? מה בגדנו? מה גזלנו? מה היה לנו לגזול? הרי את הכל הגרמנים לקחו לנו. אבל הוא אומר, כן אשמנו. מה אשמנו? שבמשך 5 שנים של השואה לא האמנו שהקדוש ברוך הוא יכול להושיע אותנו. לא האמנו שברגע אחד הקדוש ברוך הוא יכול להוציא אותנו מן המיצר. זה מה שאנחנו צריכים להגיד עכשיו. אנשים צריכים לדעת שכל רגע ורגע, ברגע אחד בורא עולם יכול להושיא אותנו. ישועת השם כערף עין. ברגע אחד, הגמרא במסכת סנהדרין צדיק זין אומרת, 3 דברים באים בעסק הדת. עקרב וסימנך מעם, נכון? משיח, עקרב ומציאה. 3 הדברים הללו באים בעסק הדת. אז כולם שואלים, הרי אנחנו כל רגע ורגע מצפים לביאת המשיח. אז איזה עסק הדת זה יהיה? כמה שאתה מצפה למשיח, אתה לא יודע איזה עסק הדת זה יהיה. כי זה יהיה כל כך מהר, בכזו מהירות תהיה הגאולה, אז יהיה עדיין בגדר של עסק הדת. לכן אנחנו צריכים להאמין, לצפות שברגע אחד
בורא עולם יכול להושיע אותנו, ונזכה ותשעה באב הזה לששון ולשמחה. יעמוד לו לזכות. כסף, כסף הנותן, כן. כן, כל ערב חג היה נותן לי, כן. עכשיו הזכויות האלה עומדים לו. אז אומרת הגמרא במסכת מכות, דף כ"ד עמוד א', אמר רב, מסטפינה, אומר התנא הקדוש רב, אני מפחד, אני חושש, שיתקיים בנו בפסוק, ואיבדתם בגויים, שעם ישראל יאבד איפה? אצל הגויים. אמר לו רב פאפה, מה תקיף לרב פאפה? דילמה כעבדה מתבקשת שנאמר, תאיתי כסה עובד, בקש עבדך. שנאבד לבן אדם מפתחות, זה סיוט. למה? לך תחפש איפה נמצאים המפתחות. אז היום מצאו פתרון לזה, שמפתחות נאבדים. מה עושים? אתם יודעים מה מצאו פתרון? איתורן, אה? אז יש מפתחות שורקות, אתם מכירים את זה? אתה שורק למפתחות, המפתחות שורקות לך לחזרה. הם עונים לך. אז בא רב ואומר, אני מפחד שחס וחלילה, חס ושלום, עם ישראל יאבד בגויים. כמה יהודים נאבדו לנו בין הגויים בארצות הברית, כמה יהודים מתבוללים יש, שהם לא יודעים כבר שהם יהודים, השם ירחם, נאבדו לנו בין הגויים, השם ירחם. אומר רב פאפה, אל תדאג, תאיתי כסה עובד בקש עבדך. שסה נאבד, תמיד אפשר למצוא אותו, למה? כי הסה מה עושה? מה, הוא עושה קול, אז אתה יכול למצוא אותו לפי הקול. רב פחד ואמר, עם ישראל יעבדו, אז יהיה כמו מפתחות שנאבדו. מפתחות שנאבדו, אתה יכול למצוא? אפילו בערב פסח אתה לא מוצא אותם. למה? לך תדע איפה זה. אומר לו, רב פאפה, אל תדאג. עם ישראל דומים לסה שנאבד. סה שנאבד הוא תמיד עושה רעש. תמיד אתה תמצא אותו. אז ההסבר הפשוט הוא מה? שתמיד עם ישראל מתפלל ומבקש. אבל יש עוד הסבר. מה? אנחנו... עכשיו הציבור החרדי נמצא במצב מאוד מאוד לחוץ. למה? קמה לה ממשלה, ממשלה מרשעת שמנסה כל הזמן איך לפגוע בחרדים, שבוע שעבר גזרה נוספת, עכשיו עם המעונות, מהשבוע הורידו לאברכים, כל אברך ואברך מקבל דתות 720 שקל. מעכשיו הורידו 130 שקל, יקבלו 590. למה נכנס ליברמן לממשלה? כולכם תסבלו. ואז מתחילים לחשוב מה לעשות, איך. אתם צריכים להבין שיש פה כתובת אחת. בשנתיים האחרונות הציבור החילוני רודף אחרי הציבור החרדי מה שלא עשו ברוסיה בזמן האינקוויזיציה. איזה דיבורים, בא שר הזה, שר האוצר, מה אמר? צריך לקחת מריצה ולהריץ, כן? לא זוכר את המשפט שהוא אמר עם המריצה. כל כולו שנאה. והדבר הזה מחלחל הרחוב. למה בורא עולם עושה את זה, אתם חושבים? למה בורא עולם עושה את זה? כשאני הייתי בחור ישיבה, לפני 25 שנה, שבחור היה רוצה להתקלקל וללכת לפאב, אתם יודעים מה הוא היה עושה? הוא היה מחליף את הבגדים, מוריד את הכיפה, שחק אותה חילוני, ואז הוא מרשה לעצמו ללכת לפאב. היום, מה? לא אמרתי אם זה בסדר או לא, אבל אני אומר, זה מה שהיו עושים. היום הולכים עם ציציות בחוץ ונכנסים לפאב. אתה הולך למחנה יהודה, לכל הפאבים שבא, מה אתה רואה? חרדים לדבר השם יושבים יחד עם החילונים. היום החילוני לא מתבדל ממך, אתה בדיוק כמוני. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה לא עושה הבדלה, אז אני אעשה לך הבדלה. אם אתה לא עושה מהכיוון שלך הבדלה, ואתה מבדיל את עצמך מהרחוב,
אז אני אעשה הבדלה. מה אני אעשה הבדלה? שזה יבוא מהכיוון השני. שהחילוני ישנא אותך, שהחילוני ידבר נגדך, שהחילוני יעקה בך, שהחילוני יפגע בך בכסף שלך. ואז זה מתחיל לבעבע, מתחיל לצור. הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה להפריד ביניכם. תהיתי כשה עובד בכסף עבדך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה כמו אותו שה. כשהשה נאבד, אז מה עושים? שמים לו איזה איתורן, איזה משהו להזעיק אותו, תמיד נמצא איפה הוא נמצא בשביל לדעת לאן הוא נאבד. אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אתן לעם ישראל להאבד. אני לא אתן לציבור החרדי לאבד. אתם תמיד תישארו קרובים אליי. אתם תרצו להיות דומים לאלה שברחוב, אז אלה שברחוב יוקיעו אתכם. אלה שברחוב יזרקו אתכם. אלה שברחוב ישנאו אתכם. תהיתי כשה עובד, בקש עבדך. היה המשל שאמר אותו צדיק, שהיה פעם איזה מגפה אצל הבעלי חיים. ואז הבעלי חיים התחילו לבדוק למה יש מגפה. הרי כל דבר ודבר יש משהו מלמעלה, לא סתם יש מגפה. אז האריה כינס את כל הבעלי חיים ואמר, רבותיי, אני מבקש שעכשיו כל אחד יבוא ויגיד וידוי, יתוודא, שנדע מי גרם למגפה הזאת. ואז בא הנמר ואמר, אני השם. מה קרה? פעם אחת הייתי רעב, נכנסתי לתוך העיר, קפצתי על איזה בן אדם ואכלתי אותו. מיד השופטים אמרו, מה פתאום, הנמר הזה לא אשם, הוא היה רעב, מה? וכי יש דבר שעומד בפני הרעב? זכאי. טוב, פיקוח נפש דוחה את כל התורה כולה. שחררו את הנמר. בא השועל, אומר, פעם אחת הייתי רעב, נכנסתי לאיזה קרם, ואכלתי משם הענבים. אמרו לו, שועל, שועל, היית רעב, מה קרה? אתה פנור, אתה משוחרר, אתה לא אשם. הגיע הכבש. הכבש המסכן אומר, אולי, אולי בגללי באה המגפה. אמרו לו, מה קרה? הוא אומר, פעם אחת הלכתי והיה איזה איש עם עגלה והיה לו קש, היה לו תבן על העגלה, ונפלו כמה קשים, והוא לא שם לב, הוא נסע עם העגלה. אז אמרתי, כנראה שזה הפקר, אפשר לאכול מהקש הזה. ואכלתי מהקש הזה. מיד קפצו השופטים ואמרו, השם, אתה גרבת למגפה, והרגו את הכבש. תהיתי כשה עובד, בקש עבדך. אל תקרא בקש, אלא בקש, בגלל הקש. קש, כסף, אותו דבר, פרצה הקורונה. עכשיו שימו לב, היום אמרו, איפה יש ערים אדומות? איפה יש ערים אדומות, אתם יודעים? אז אמרו, ברוך השם, אין שם איזה עיר חרדית שיש בה עיר אדומה. אבל עוד מעט זה יקרה, כן, אי אפשר להתעלם מהמציאות. עוד מעט זה יגיע אלינו לציבור החרדי, וגם בני ברק ואלעד וקריית ספר תהיה עיר אדומה. ואז תשמעו, חס וחלילה, אבל אי אפשר להתעלם מהמציאות. לא צריך להיבהל מזה, לא קרה שום דבר שיש עיר אדומה. לא צריך להיבהל מזה. ואז תשמעו את התקשורת, תשמעו איך הם מדברים, בתהיתי כשה עובד בקש עבדך. הנה הם הגורמים למגפה, הם המפיצי הקורונה. כמו אותו עושה שאכל מהקש. אבל למה עושה את זה בורא עולם? בורא עולם לא עושה את זה סתם. בורא עולם עושה את זה בשבילנו, כדי שאנחנו נתרחק מהרחוב, נתרחק מאותם אנשים שאינם שומרי תורה ומצוות. אתה לא דומה להם, אתה בן מלך, אתה יש לך כתר על הראש שלך. מה אתה צריך לבזות את עצמך בתוך התינופת הזאת? מה אתה צריך להיות יחד עם התינופת הזאת? אשריך מה טוב חלקך שאתה בן מלך. אם בן מלך הולך להיות עם התינופת שם, מה עושה הקדוש ברוך הוא? שולח את התינופת שתזרוק חזרה את הבן מלך לארמון. הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו, הקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר אותנו לארמון, אבל אתה צריך להתנהג כבן מלך בשביל להיות בארמון. אתה לא יכול עם התינופת הזאת להיכנס לארמון, אתה צריך לנקות את עצמך. לכן הקדוש ברוך הוא עשה לנו את כל השנתיים האחרונות האלה, את כל התהליך הזה בשביל לנקות אותנו, שנחזור להתנהג כבני מלכים. רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא, כל אותם צדיקים אומרים, עם ישראל בני מלכים הם. אנחנו דומים לבן מלך, אנחנו צריכים להתנהג כבן מלך. עכשיו יבוא בית המקדש, ירד בנוי באש מן השמיים. אנחנו יודעים להתנהג כבני מלכים? הרי ברגע אחד שיבנה בית המקדש, גדולים צדיקים יותר ממלכי השרת, אנחנו נהיה מעל מלכי השרת. המעלה שלנו תהיה מעל מלכי השרת. הרש"י אומר בפרשת בלק, אנחנו נשמע דברי תורה מהקדוש ברוך הוא, שנצא, יבוא המלאכים ויגידו לנו מה הקדוש ברוך הוא לימד. אנחנו נשמע תורה ממלאכי השרת.
אנחנו ראויים לשמוע תורה מפי הקדוש ברוך הוא ולהגיד למלאכי השרת, אז בואו נכין את עצמנו. כל התהליך הזה זה בשביל להכין את עצמנו להיכנס לארמונו של מלך בקרוב ממש במהרה בימינו. אומרת הגמרא במסכת סוטה דף ממחת עמוד א', מיום שחרב בית המקדש ניטל טעם הפירות. רבי יוסי אומר אף ניטל שומן הפירות. אז מה הכוונה? ההסבר הפשוט הוא שהפירות שהיה בזמן בית המקדש שונים מהפירות שלנו. הגמרא במסכת כתובות, בסוף מסכת כתובות, מספרת שמה בהרחבה על סוגי הפירות שהיה, איזה גודל של פירות היה בזמן שהיה בית המקדש. אז ההסבר הפשוט הוא מה? זה סוג הפירות וטעם הפירות. אבל המהר"ל אומר משהו אחר. המהר"ל אומר, מה זה ניטל טעם הפירות? הוא אומר, יש פירות. ויש לך פירות טובים מאוד, טעימים מאוד, הכל. אבל לעולם אתה לא מסופק. לעולם אתה לא שמח. לעולם לא מספיק לך. ואת זה אנחנו מרגישים ממש בדור הזה. כמה חסר לנו בית המקדש. בית המקדש היה נותן לבן אדם להיות שמח בחלקו, שמה שיש לי טוב לי, לא חסר לי שום דבר. אבל בן אדם, יש לו אופניים רגילות, מה רוצה? חשמליות. יש לו חשמליות, מה רוצה? קורקינט חשמלי. ואחר כך מה רוצה? אוטו. יש לו אוטו קטן, רוצה אוטו גדול. יש... לעולם הוא לא מסופק, תמיד הוא רוצה יותר. למה? כי אין לנו את בית המקדש. ניטל טעם הפירות. אנחנו לא מסופקים במה שיש לנו. שיבוא בית המקדש, מה שיהיה לך, אתה תהיה שמח, תהיה מאושר. אומרת הגמרא, אומר המדרש בפרשת תולדות על יוסף משיטה. יוסף משיטה היה רשע מרושע. ולכן שבאו הרומאים פחדו להיכנס לבית המקדש, מה הם אמרו? נכניס מישהו מהם. את מי הכניסו? את יוסף משיטה. אמרו לו, מה שאתה נוטל שלך. הלך, בחר את מה? את המנורה. כשיצא, אמרו לו, מה פתאום? המנורה הזאת לא מתאימה לך, זה מתאים למלך. תיכנס, תיקח משהו שני, וזה יהיה בשבילך. הפעם מה? לא מוכן בשום פנים ואופן. די לי שהכסתי לבורי פעם אחת. וכמה שעינו אותו, כמה שביקשו ממנו, שום דבר לא עזר, הוא לא היה מוכן עד שהוציאו את נשמתו בעינויים. אומר הרב מפונוביץ', מה קרה? הבן אדם הזה היה רשע מרושע, מה קרה פתאום שהוא השתנה? אומר הרב מפונוביץ', פעם אחת נכנס לבית המקדש בשביל מה? בשביל לגנוב, בשביל להוציא לעצמו, ובכל אופן מה? השפיע עליו לטובה. אומר היערות דבש, אומר רבי יונתן אייבשיץ, הוא מביא בשם ספר יוסף בן גוריון. בבית המקדש היו הולכים יחפים. הגמרא בזבחים דף כ"ד עמוד א' דורשת מן הפסוקים שצריך ללכת יחף בבית המקדש. אומר היערות דבש בשם יוסף בן גוריון, למה היו הולכים יחפים? הוא אומר, האדמה של בית המקדש הייתה מחכמת. לא רק לשכת הגזית הייתה בבית המקדש, כי מציון תצא תורה, הרצפה עצמה, לכן היו עומדים בלי נעליים כדי לספוג חוכמה מאבניה של בית המקדש. אומר קו הישר בפרק צדיק ב', הוא אומר, קיבלתי מהדורות הקודמים שבן אדם שכל מי שמצטער בצער השכינה זוכה לכתר תורה. האיגרא דפרקא כותב באות י' ב', שמי שלא מבין איזה סוגיה, יבכה על צער השכינה, יבין את אותה סוגיה. מה הקשר? אני עכשיו יבכה, החזון איש מסופר עליו, שהוא פעם למד עם אח שלו חברותה, לא יבין איזה סוגיה, פתח את המזמור על נערות בבל, שם ישבנו גם בחינו, הוריד דמעות, אמר לו, עכשיו בוא נלמד את הסוגיה, יבין. מה הקשר על נערות בבל? להבין את הסוגיה. הרב סופר שליטה אמר פעם, שהסוד של ההצלחה שלו, יש לנו גדול הדור יותר מהרב סופר שליטה, גאון עולם, בקיא בכל התורה כולה, אתה קורא את הספרים שלו, מקיפים את כל התורה כולה, עד הסעיף הקטן שיש. הוא אומר, מה הסוד שלו? שהוא קורא כל בוקר מזמור קוף יוטט בתהילים. הוא אומר, זה מזמור של תורה, של יפתח ליבי בתורתך. אז אם מישהו היה שואל אותך, אני רוצה שיפתח ליבי בתורה, מה לעשות? מה היית אומר לו? מזמור קוף יוטט, מה, שראיתם מבני האורחים תודה השם, שנוצרי דותיו בכל לב ידרשו, כל כולו שם זה על תורה.
מה אומר החזון איש? מה תקרא? על נערות בבל שם ישבנו גם בחינו. מה הקשר? מה הקשר מזמור על נערות בבל לפתיחת הלב בתורה? אומר היגד הפרקה, אתה רוצה שיפתח לבך בתורה? תצטער בצער השכינה. זה מה שאמרנו בהתחלה. מי שמשתוקק לבית המקדש, אתה מתאבל על ירושלים, אתה זוכה ורואה בשמחתה, אתה מתחבר לירושלים. ומה נאמר על ירושלים? כי מציון תצא תורה. ולא רק מציון תצא תורה, אלא מהאבנים של בית המקדש תצא תורה. האבנים שלהם היו מחכימות. אתה מצפה לירושלים, אתה משתוקק לירושלים, אתה מתחבר לירושלים. כשהתחברת לירושלים, אתה זוכה לשפע של ירושלים. מה השפע של ירושלים? תורה, ואתה זוכה לכתר תורה. אומרת, מה? תשאל אותו, מה אני לא בא להסביר אותה, אני בא להסביר, בפשטות זה צריך קופיות את אבל, כי קופיות את זה פתיחת הלב בתורה. אומרת הגמרא ביומה למתת עמוד ב', הער הטוב הזה והלבנון. הפסוק אומר על בית המקדש, הער הטוב הזה והלבנון. מה זה לבנון? למה יקרא שמו לבנון? שמלבין אבונותיהם של ישראל. מה זה מלבין? מה הפירוש מלבין? היה אדום ונהיה לבן. עכשיו הולכים לים, הדגל אדום, יאללה, מתי יהיה דגל לבן? מה? אם יהיו חטאים קשה, קשה לגלבינו. אותו דבר, מה זה קשה לגלבינו? שיש לך עבירה, מה אתה רוצה לעשות? מחפר, אז מה זה לבן? למה לבן? למה מלבין אבונותיהם של ישראל? תגיד מוחק אבונותיהם של ישראל. מה זה מלבין אבונותיהם של ישראל? מה? זה הדגל הלבן. שמה? אז יפה, כמו השעיר להגיד לנו שאימך לבוא נותן. אבל גם בשעיר עצמו, למה צריך לעשות את הצורה הזאת של אדום ולבן? אז הסוד שבדבר, שבבית המקדש, זה לא רק היה מכילת אבונות, כמו שהגמרא, כמו שהמדרש אומר, במדברה, בפרשה חפה לפות חפה לפ, שלעולם לא לן אדם בירושלים ואבון בידו, שהאבונות של לילה תמיד של בוקר מחפר, והאבונות של יום תמיד של בן ארבעים מחפר, אלא מלבין אבונותיהן של ישראל, בבית המקדש היית מגיע למצב שהיית רואה את אהבת הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. ראו חיבתכם לפני המקום. היו מוצאים את הקרובים והיו אומרים ראו חיבתכם לפני המקום. היו מרימים את לחם הפנים, שבוע שלם היה לחם הפנים ועדיין היה יוצא ממנו עדים. ראו חיבתכם לפני המקום. אז היית מתמלא באהבה לקדוש ברוך הוא. שהיית רואה את זה היית חוזר בתשובה, לא רק חוזר בתשובה מהירה, אלא חוזר בתשובה מהאהבה, ואז מה היית זוכה? למלבין אבונותיהן של ישראל. לא רק שנמחלים לך אבונות, אלא אבונות נפנחים לך לזכויות. לא רק שבית המקדש מחפר לנו על אבונותינו, אלא מזכה אותנו לחזור מתשובה מהאהבה, שהאבונות יהפכו לזכויות. יעזור הקדוש ברוך הוא, שנזכה השבוע הזה כבר לראות את בית המקדש יורד בנוי באש מן השמיים, משיח צדקנו, ונזכה תשעה באב, יהיה לנו יום של ששון ושמחה עוד השנה הזאת, מאשפות ירים אביון, אמן ואמן.